שלום, אני חושב שזאת ברכה היום למורים, משום שהמורים עד היום, חלק גדול מהמורים, היו חוששים מפני המחשב, חרדים מפני המחשב. היום הם מנוסים לקבל את המחשב, להביא אותו הביתה, לפתוח אותו, להתמודד איתו, כאשר יש להם חובה שהיא למעשה לא יעמדו מול התלמידים שלהם, כשהם חשופים מול הידע הרב שהתלמידים באים ממם. ילדים באים היום עם, כבר בכיתה א' ב' עם ידע עצום במחשב, גם תוכנה, גם לומדה וכיוצא בזה. ולא מעט המורים עומדים חשופים מול חוסר הידע שיש להם בעניין הזה. הפחד, ועוד יותר המורים כמובן הוותיקים, מעבר ל-15-20 שנה. כי אלה הצעירים ודאי כבר התנסו פה, התנסו שם. אבל המורים הוותיקים היום, ודאי יש להם את החובה האישית לשבת. זה לא פשוט, לא פשוט. אני חוזר ואני אומר, זה לא יהיה פשוט להם, משום לשנות פאזה ולעבור מכתיבה וקריאה וכיוצא בזה למחשב, להתמודד עם העניין. אבל אני מאמין שהמורים יעשו את זה, הם מסוגלים. כך ניסינו בסדרות, כך ניסינו במקומות אחרים, והיום זה כאן, ואני מאמין שזה יהיה טוב לכולם.